אומרת הגמרא בפסחים, נ"ג עמוד ב', אומרת הגמרא, כל המטיל מלאי לכיסו של תלמיד חכם זוכה ויושב בישיבה של מעלה. ככה אומרת התורה הקדושה. כל מי ששם כמה שקלים, שם כמה שטרות, נותן קצת מרגוע, נחת, ביטחון, כלכלי, בכיס של תלמידי חכמים, של עמלי תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. יש הרבה שאלות על הגמרא הזו בפסחים, ויש כמובן כמו תמיד גם הרבה תשובות. הגמרא אומרת, מה זה כל המטיל מלאי? שאני אומר לך, בסוף השנה עושים ספירת מלאי מנו, מה אני רוצה להגיד לך? אנחנו סופרים את מה שנשאר או מה שנמחר? ספירת מלאי זה אני סופר עכשיו את מה שנשאר לי על המדף. אומרת התורה, כל המטיל מלאי, זאת אומרת כל מה שאתה משאיר, אתה משייר, אתה נותן בכיס של תלמידי חכמים בני תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אומרים רבותינו, דע לך, כל הישיבה שלך למעלה תלויה בישיבה שלך למטה. אתה דאגת שישבו אנשים למטה? מה הכוונה ישבו? איפה יש את המילה הזאת ישיבה? איפה שמה לומדים? תורה. אומר, אם אתה דאגת לישיבה של מטה, אם אתה דאגת שישבו אנשים ילמדו תורה למטה, ודאי שאתה תזכה לשבת בישיבה של מעלה. למה? מאיפה זה בא? אומר הקדוש ברוך הוא, בצל החוכמה, בצל הכסף. מה זה בצל החוכמה, בצל הכסף? על מי נאמר חכמים וחכם בעולם? תלמיד חכם ותלמידי חכמים. גן עדן זה מקום שיש בו שמש שאתה נשרף, לפי מה שאתה מתאר לך, או מקום יפה כזה עם צל? צל! מי רוצה להישרף בשמש? מי רוצה כל היום להזיע? אתה רוצה מקום מוצלל, יפה, נכון? איפה נמצאים התלמידי חכמים לעתיד לבוא? בצל החוכמה. הם נמצאים בצל. הם נמצאים בהצללה. הם נמצאים במקום של הגן עדן. הם יש להם חלקת אלוקים, חלק לעולם הבא ונחלה מובטחת להם. אבל לא לשכוח שהם נמצאים עכשיו בצל בגן עדן כי הם למדו כאן תורה. כי הם קיימו כאן תורה. אבל עוד לא לשכוח משהו יותר מלא לשכוח שהם למדו כאן תורה ויש להם גן עדן. מי החזיק להם את התורה? זה שבא עם הכסף, הוא נקרא הצל של הכסף. ובגלל שהוא נתן את הכסף ללמוד תורה, איפה שיושב הבן תורה שלמד בזכותו, הוא יושב איתו, שנאמר בצל החוכמה, בצל הכסף, בצל הכסף. מפה אתה לומד, דניאל, שכל בן אדם שמחזיק באדם שלומד תורה, ואומרים רבותינו, הוא בעיקר מלמד תורה. אם אתה מחזיק בו, ודאי שיש לך חלק ונחלה בו, שתורתו ואומנותו היא מתקיימת בזכות ממונך.